שלום לכם, אני יונתן, היום אני עם בייבי בום ואביאל, והיום אנחנו בקרבניה 4, פרק שכולכם חיכיתם לו. אבל לפני שנתחיל ואני אראה לכם את הזירה, קודם כל קצת מילים מכולם ומי ניצח. והמנצח הגדול שלנו הוא היה ניר, כל הכבוד ניר. היה לניר 31 נקודות ולאביאל היה 27 נקודות. ובואו נשמע את הנאום שלהם, קודם כל יהיה ניר. ועקב הסיבה שאביה לו כאן, המיינקראפט שלו לא ממש עובד לו, אז הוא ידבר איתנו פשוט. אוקיי, אוקיי. יאללה ניר, מה אתה? אוקיי. איפה אני אתחיל? אני רוצה קודם כל להודות למשפחה שלי, לחברים שלי, להלם העבודה שלי, ליונת, בעצם לא ליונת, לא. דחוי. אני רוצה... וזהו, לא בזאת זהו. תודה לכל מי שתמך בי והצביע בי. יונתן, הפנים שלך מטרידות אותי. עכשיו ניר יהיה מול. כן, תודה רבה רבה. עכשיו ניר יהיה בקרב הבא. אני אראה לכם את הזירה עוד כמה שניות. אוקיי, ותור אביאל עכשיו. כן, תודה על מי שבחר בי, מי שנתן לי את מי שבחר בי. וניר, אני נתתי לך לנצח, אז טוב. כן? שמעת. אוקיי. זה הקרב ממש צמוד, היה הקרב הכי צמוד שהיה עד עכשיו, אבל מעניין מה יהיה היום. אז יאללה, אז נראה אתכם בשנייה הבאה. אז יאללה. אוקיי, כעבור. כעבור כמה שניות. שלום לכם, אני יונתן. היום אני עם דפיט הקוקי, ובייבי בום ב-1-3. היי. מה זה משנה? והיום, אנחנו בפרק שכולכם חיכיתם לו, קרב בנייה 4. כן. יאה. בואו כולם לאמצע. כמו שאתם רואים, די השקלנו בזירה. כוונה אנחנו. נרחק. אתה רוצה אקמול? אקמול. אוקיי, כל אחד לבחור לעצמו זירה. אני בוחר את זאת. אני את זאתי. אוקיי. בשביל... מה? היי. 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 ראש יפה. ראש יפה. בשביל ניר תצביעו אחד, ובשביל דפיט הקוקי תצביעו שתיים. תבחרו אחד, כי זה אחד. חבר'ה, שתיים הכי טוב. אוקיי. והיום הם יהיו צריכים לבנות גלגל ענק, יהיה להם 45 דקות, זה יהיה ממש מהיר. כולם מוכנים? גלגל ענק? אמרת? כן, גלגל ענק. גלגל ענק. מקווה שיהיה לכם קל, כוונה זה כל ה... מה שמסביבו גם. מוכנים? כן. שלוש. בוא בוא בוא. שניצל. אחד. לונה פארק אתגרים. יש.
את שלא קודם, ויאללה, אני אתראה לנו. אני? אוקיי. טוב. דבר ראשון, כאן יש את הקופאית, אני כן, אני אראה לך את זה כזה, אני... עולה פה? אני רק קופאית. לא, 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 לך מפה, ללך תמוד, אוקיי, היי. מה אתה רוצה? היי. זה כרטיס? לא, אני רוצה פה בחינם. טוב, ביקשת ראשון, יש לך... אין לי ראשון. אפס אחוז עליך. יש לך אפס אחוז. אה, רגע, לא. אוי, גבוה. פרצת לי עם החמור. אוקיי, פה, יש את זה שאתה יכול לעלות, הבא שלא עשיתי את זה שאני אוכל לעלות, אז אני צריך לרמות קצת. ויהיה, מחכים. עכשיו, בוא תעשה צילום ככה אווירי. מלמעלה. גלגל ממש ענק. משקע. הגלגל הענק. נראה כמו גלגל של פיגי פיראטים. כן, אפילו תראה את הקרונות. בוא בוא תראה פה את הקרונות. אני סבתי שיש לך את ההמון על הקרונות. בוא נלך אילה מה, יהיה נופיך. זה לא קרונות זה. זה חרק אתה. זה בית כלא מעץ. אוקיי, קרונות. יופי לידו. יאללה צה. אוקיי, עכשיו יש פה גם מתחם אוכל, הבעיה שלא הספקתי לעשות כמה דברים קטנים ביונתן, אבל בסדר. לא היה אסור לעשות ארוחות זמן, אז... אז כאן יש... עשיתי שביל. זה שכאן אתה אמור לקנות אוכל, את הכיסאות האלה שאתה אוכל, אתה יושב ואוכל, וכן. יפה. ממש יפה. תודה. אני רואה שיש לך דוכן יפה כאן. אוקיי. טוב, אתה גמרת כאן? שיש לך עוד משהו. הזכרתי את זה דרך אגב שיש לגלגל שלי כמה אחוזים בשברון, בקריסה. לא, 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 אני לא מוכן לעשות את זה. בסדר. אוקיי. סיים. אוקיי, עכשיו דור דפיט הקוקי. יש, בדיוק. טוב, אז קודם כל ברוכים הבאים לגלקסי פארק. כן. גלקסי פארק? גלקסי. יכול לראות גלקסי. אוי, מדהים. אז כאילו יש פה את הגלגל הענק. יש פה כל מיני כנס. יכול להסתכל על התאים. יפדידו, תאים. תאים לא הכי מושקעים, אבל הם לא צריכים לדעתי להיות כל כך... העיקר שאי אפשר ליפול מהם. ויש פה הכניסה המרהיבה. עכשיו בואו לחנויות. אז זה פודשופ. יפה. קוקי פוראבר. כן, ויש גם עוגיות. לא, למה קוראים לי קוקי? השתלטתי על העולם. טוב, יאללה בואו. זה הצד השני, שזה בעצם עוד כאילו משהו, זה כלי על המטרה. כך בואו וארוס ותירה בעצם זה כאילו יופי לו אני פוגע להם איך פספסת את הראשון? אני לא דבר לא דרך הראש למי מה אתה הכי שונות? תקריב את הזופי אותה אוקיי לא פספסתי אוקיי בהחלט מענה מענה ומלמד אוקיי ויש עוד אז זה בערך זה אבל כן, אני חושב שזה זה, לא? יש לך עוד משהו או ש... אפשר לדבר? אין עוד אטרקציה. דבר, עוד אטרקציה. דבר חופשי, מה אכפת. ייי, ייי, אפשר דיבור חינם בפארק שלו. דרך אגב, לא צריך לקנות כרטיס, זה הכל חינם. לא, לא לבד. בארץ הקריאיטיב הכל חינם. בגלל שזה בקריאיטיב, אה? כן. אוקיי. אף אחד אין עוד משהו לומר? לא. אוקיי. תזכרו, אחד בשביל ניר, שתיים בשביל דפית הקוקי. זה של דפית הקוקי, זה של ניר, כן כן כן. שעושים שתיים עם האצבעות זה אומר ויקטורי, רק שתדעו. לא, זה אומר שלום כזה פיס. לא, זה לא פיס, זה פיס אין לא וויקטורי. אוקיי. ואחד, אגיד לכם מה כדאי לכם לבחור אחד? כי זה אחד. כי זה אחד. כבם בם. כבם זה ניצח. אוקיי. אני הייתי יונתן, היום הייתי עם דפית הקוקי בניר, או בייבי בונד. היית יונתן, עכשיו תשלום. הייתי ואני נשאר יונתן. לא, תחשב תשלום. לא, שלומו. אחלה שן. איפה הקופאית? איפה הווילג'ר? איפה הווילג'ר הקופאית היפה? זהו, פנימה. אני הקופאית. שלום קופאית. רגע, רגע. אוקיי. אני הייתי יונתן. 20% הנחה לשתיים הראשונים. הייתי עם בייבי בונד ודפית הקוקי. לראשון שמגיע. קרב נהיה פרק 4. תזכרו, 2 בשביל דפית הקוקי, 1 בשביל בייבי בומב.
את, I'm have channel, fuck you. לי פרסומות חסויות. כן, הערוץ של דיפיטיקוק יהיה למטה בדיסקריפשן. וזה היה קרב בני הפרק 4, ואנחנו נראה אתכם בפרק הבא. אז יאללה, ביי ביי לכם. מה אומרים? תודה, לא יודע. היי, תודה. תראו אחד. חמור. אוקיי.